בוועידת הלימודים הבאה מוענקת תשמור לזכרו של פרופסור מג'יד אגבריה זיכרונו לברכה. אני מזמין לבמה את חאתם וג'מאל אגבריה, אחיו של פרופסור מג'יד אגבריה. סיפור חייו של מג'יד הוא פסיפס של הישגים מזהירים כנגד נקודות זינוק בלתי אפשריות. הוא התעמק בהיבט הכלכלי והניהולי של מערכות המידע בארגון, ובשיא הקריירה הקצרה שלו הוכתר כחוקר הפורה ביותר בתחומו, הישג עצום לישראלי בכלל ולערבי ישראלי בפרט. בנימה אישית, מג'יד עשה את הדוקטורט יחד איתי והיה חבר שלי. ליוויתי אותו מקרוב בזמן מחלתו ואף הייתי לצידו כשנפטר במהלך שבתון בארצות הברית. אני מזמין את תומר שביט, מצטיין בתוכנית MBA בהתמחות ניהול טכנולוגיה, יזמות וחדשנות, לקבל את המידע. מלגת הלימודים הבאה